אהלן חבר'ה, ברוכים הבאים לערוץ ההכנסה הנוספת, ברוכים הנמצאים, ברוכים השבים. כאן ניר, והיום אני הולך להראות לכם איך אתם באמצעות שירות פשוט שאתם יכולים לתת לאנשים שצריכים את העזרה שלכם, את העזרה בקידום האתר שלהם, גם אם אין לכם שום ניסיון, אתם יכולים לתת את השירות הזה בקלות. ובעצם זה שירות שהוא מאוד נדרש, ואנשים משלמים עליו הרבה כסף, והשיטה היא נורא פשוטה. מה שאתם צריכים לעשות, לפני הכל, להירשם לערוץ אם לא נרשמתם, ללחוץ על הפעמון כדי שתראו, תקבלו תזכורת לסרטונים הבאים שאני מעלה פה, וכמובן אל תשכחו ללחוץ על הקישור למטה ותראו את ההמלצה מספר 1 שלי להכנסה פסיבית של 300-400 דולר ביום מהאינטרנט. ובואו נתחיל. אז ככה, מה שאנחנו צריכים לעשות ככה זה להיכנס לאתר שנקרא SEO Clarks, אוקיי? וזה בעצם אזור שמציע מגוון רחב של שירותים שקשורים ל-SEO, כלומר שקידום אתרים באינטרנט, והמחירים שלו פה ממש ממש נמוכים. אתם רואים 16, 5, 5 דולר, 9 דולר, 35, 87 דולר, זה גם מחיר נמוך, תלוי מה השירות. עכשיו, האתר הזה מציע כל מיני סוגים של שירותים, כלומר יש פה סלרים, אנשים שמומחים בתחום ה-SEO, ויש להם כל מיני תוכנות אוטומטיות. זה שזה עולה 5 דולר, זה בגלל שלבחור הזה יש איזושהי פעולה אוטומטית שהוא עושה, הוא לא צריך פיזית לעשות את זה. ובעצם האנשים פה מומחים לכל מה שקשור ל-SEO, SEO זה עולם נרחב, ואנחנו נתמקד במשהו אחד, שנקרא SEO Backlink, אוקיי? כל אתר בעצם שרוצה להיות מקודם במנועי חיפוש של גוגל, צריך שיהיה לו גם ערוצי יוטיוב דרך אגב, צריך שיהיה לו בקלינק לסרטונים שלו, כדי על מנת שהוא יופיע בעמודים הראשונים של גוגל, לפי מילות מפתח, לפי כל מיני פרמטרים. ובעצם מה שאנחנו רואים פה, SEO Backlink, נכנסנו, אנחנו רואים פה מלא סלרים שקשורים לבקלינק. בואו נכנס לסלר הראשון, הוא מוכר ב-9 דולר קידום מסוים של בקלינק. אוקיי, צריך לקרוא פה את התיאור, לראות מה הוא מציע פה בשירות הזה, ומה שיותר חשוב זה לראות את הפידבקים, לראות פה למטה אם אנשים מרוצים ממנו, מהבחורה הזאת. אנחנו רואים שיש הרבה ביקורות חיוביות, סימן שזה סלר, סלרית כנראה היא טובה. צריך לקרוא, להתעמק קצת, לראות שזה סך הכל נותן את השירות. יש לה פה כל מיני תוספות שהיא בתוספת כסף, היא תעשה עוד מספר דברים שצריך לעשות, כמו 200 בקלינק. בקיצור, מה שאתם עושים זה פשוט מאוד, copy paste. אתם לוקחים, אתם סגורים על הגברת הזאת, אתם פשוט מעתיקים, מסגננים את זה קצת ופותחים גיג בפייבר. עכשיו אם אתם תראו בפייבר, אנחנו רוצים SEO Backlink, תראו מה המחירים פה. המחירים פה אתם רואים נעים בין 5 דולר ל-100 דולר, כל אחד פה מתק את עצמו במחיר אחר, אבל אתם רואים, אנשים מוכרים. הבן אדם הזה עשה לא פחות מ-20 מחירות של 200 דולר. פה 109 מחירות של מינימום 300 דולר. בואו ניכנס רגע לבחור הזה. בואו נראה. אוקיי, אז יש לו בייס גיג אחד פה. אז אני לא מתעמק במה שכתוב, אבל אתם רואים שהמחירים פה רצים ואנשים קונים. למשל, בואו ניכנס לזה. אוקיי, הבן אדם מכר 95 פעם. עכשיו אתם רואים, יש לו פה גיג ב-50, ב-130 דולר, ב-240 דולר.
ואתם יכולים לבנות את הדף שלכם בצורה כזאת לפי הסלר. אתם רואים, הוא נותן את הבייסיק, ואתם גובים את הבייסיק נגיד $50, ופה, איפה ראינו פה? פה יש לו הרחבות, אוקיי? אז אם אתם יכולים להציע את בנוסף את השירות הזה, ואם אתם ולהציע ללקוח שיוסיף במקום $50 שישלם $100 וככה $150 $200 וצפונה, אוקיי? אז זו צורה נורא פשוטה. צריך קצת לעבוד פה, לפתוח חשבון פה, לפתוח חשבון בפייבר, אבל אל תתעצלו, עשייה מביאה תוצאות, תזכרו את זה. וזה בגדול הרעיון. אפשר לעשות פה אחלה כסף. אני עשיתי בצורה הזאת כסף, לא ב-SEO, בתחומים אחרים בפייבר, אבל בהחלט זו אחלה שיטה, ותלכו על זה ותבנו לכם מוניטין ותעשו אחלה כסף. אז אם נהניתם מהסרטון, תעשו לייק, יש לכם שאלות, אהבתם, לא אהבתם, תעשו, תגיבו, התגובות שלכם חשובות, וכמובן תירשמו לערוץ, ואם אתם רוצים לדעת איך לעשות הכנסה פסיבית בצורה נכונה, כמו שאני עושה כבר בחצי שנה האחרונה ועושה אחלה כסף, פשוט תלחצו על הקישור למטה ותירשמו. אז שיהיה לכם אחלה יום, ונתראה בסרטון הבא, להתראות.